אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסבנטיקה, בילו, זירו. אז חברים, אני מתחיל פה מהחדר האופיס, אני רוצה לקרוא לו ככה, זה בעצם הולך להיות האופיס. סוג של משרד אנחנו נעשה פה, אני הולך לבנות פה שולחן, כיסא, איפשהו פה באזור, אנחנו נתעסק עם זה, כנראה בפרק הבא, כי הפרק שלום חברים, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להגיע לפאי רובוטיקס, או יותר נכון לא לפאי רובוטיקס עצמו, אלא אנחנו נגיע לאזור שם של הגלאשיאל בייסין, ואנחנו כמובן שלפני שאני אגיע לשם אני רוצה לבנות את הנוזל ההידרולי הזה שאנחנו צריכים בשביל לפתוח את הגשר. בנוסף אנחנו נבנה את הספיי פינגלין, כי אני רוצה בעצם להשיג את הפרווה של הסנוסטולקר, ומסתבר שאני כנראה צריך לעשות את זה עם הפינגווין עצמו, כי כשהלכתי לשם פיזית והרגתי את הסנוסטולקר הזה, אז הוא בעצם לא נתן לי שום פרווה, ואני רוצה בעצם את הפרווה בשביל לבנות את החליפה של הקרח, שהיא טיפה יותר חסינה, כאילו שהגוף שלי יותר יהיה חסין לקור. ואני חושב שאחרי שאנחנו נעשה את זה, אני פשוט רוצה גם להמשיך מעבר לגשר לראות מה נמצא שם, כי אני חושב שאנחנו נגיע לפרוזן לווייפן, ונראה בדיוק איך אנחנו נתקדם משם. עכשיו, מחוץ למצלמה אני בניתי פה את הג'וקבוקס, לא בניתי את זה בזמן הצילום כי זה לא מעניין, אני גם ככה לא הולך להפעיל אותו כי יש פה זכויות יוצרים על השירים האלה. מה שאני גם בנוסף עשיתי, פשוט העברתי את ה-Power Cell Charger מלמעלה שם, בקומה אחת כאילו למעלה, העברתי את זה לכאן, ועכשיו בעצם יש לי את כל הדברים האלה באופיס. בנוסף מה שעשיתי מחוץ למצלמה זה בניתי את הדברים האלה, בעצם את הספיקרים, ובניתי את זה בכל חדר, וככה בזמן שאני משחק לא כשאני מצלם, אז אני פשוט מדליק מוזיקה ואני שומע. חבל שאי אפשר לעשות את זה בזמן הצילום, אבל זה לא כזה ביג דיל. טוב חברים, אני לא רוצה יותר מדי לדבר, אני רוצה כבר ישר לגשת לעבודה. ואנחנו קודם כל צריכים לבנות את הדבר הזה, זה בעצם ההידרוליק פלואיד, ובשביל זה אנחנו צריכים ג'לסק, אנחנו צריכים 4 כאלה, יש לי איפשהו עוד אחד היה לי, הנה יש לי בדיוק 4, והיינו צריכים גם קרפווין סיד קלאסטר, שזה אמנם אין לי, לא שאני זוכר, אבל זה לא בעיה להשיג את זה. קרפ וויין, כן, אין לי את זה. אנחנו ניגש צ'יק צ'ק להשיג את זה, זה אמור להיות פה באזור. אז יש לנו את הדברים האלה, אנחנו ניקח את זה רגע צ'יק צ'ק. זהו, זה לא מה שאני צריך, אני צריך לקחת את זה ככה, לא עם הסכין. ואנחנו צריכים רק אחד, יופי. אז אפשר נחזור בחזרה לבייס. בואו שנייה רגע נכין את זה, זה תחת ה-Advanced Materials, Hydraulic Fluid, ויש לנו את הדבר הזה. עכשיו אנחנו יכולים לפתוח בעצם את הגשר. עכשיו, מה שאני בנוסף רוצה לבנות זה את הפינגווין, כמו שאמרתי לכם. אנחנו צריכים לבנות את הרימוט שלו, ואנחנו צריכים לבנות את הפינגווין עצמו. אז אנחנו צריכים בשביל זה סיליקון. אני מקווה שיש לי סיליקון. אוקיי, יש לי. כי אם לא הייתי פשוט צריך לחזור בחזרה בשביל לקחת את זה, ולא כל כך היה בא לי לעשות את זה. עכשיו אנחנו צריכים להכין את הוויירינג קיט. רגע, אני צריך לבנות להכין את הרגיל כאילו. כן, זה לא אדוונס. ואנחנו צריכים סוללה, שלמזלי יש לי איזה 7,000 כאלה. סוללה. שתי טיטניום. ואת הוויירינג קיט, שבשביל זה אנחנו צריכים סילבר אור. סילבר אור. עכשיו בנוסף, כאילו על הדרך בשביל לזרז את כל התהליך הזה, אז אני אבדוק ישר מה אני צריך פה, אנחנו צריכים קופר וייר. אני אבדוק אם יש לי את הקופר וייר עצמו, אם לא, אז אנחנו נכין אחד חדש. לא. אין לי, אוקיי, אז אנחנו נכין קופר וייר חדש, אז אנחנו צריכים בסך הכל כמה, שתי קופר בשביל זה אם אני לא טועה. בואו נבוא לפה, אז דבר ראשון, אנחנו נכין, טוב בואו נכין קודם כל את הוויירינג.
אחרי זה את הקופר ווייר. וזהו, זה מוכן. עכשיו, שאלה איפה אני מייצר את זה? הנה, אוקיי, זה תחת ה-deployables. אוקיי, אז בואו נעשה את ה-spy pinglin. מקווה שאני לא אצטרך לשד... spy pinglings. Scientists may have never discovered that penguins incubate their eggs in small cave burrows, often alongside thermal lily roots. אוקיי. רגע, חסר לי... מה? חסר לי עוד טיטניום? לא לקחתי טיטניום? אוקיי, אז בואו ניקח עוד טיטניום. ואת הרימוט. מה שבאתי להגיד שאני לא יודע אם אני צריך לשדרג אותו. אני כמעט בטוח שלא, אני לא חושב שאפשרי לשדרג. אבל סבבה. עכשיו עוד משהו שרציתי להראות לכם זה את ה-Large Room Glass Dome. בעצם בפרק שעבר לא היה לי את זה. שכחתי לעשות סקן לזה כשהייתי בבסיס של מרגרט. אז פשוט מחוץ למצלמה שוב הגעתי לשם ופשוט עשיתי סקן לגלאס דום הזה, ואנחנו נבנה אותו בקרוב. פשוט הוא מאוד יקר, הוא צריך 4 גלאס משופר, שזה קצת בעיה כי אין לי אפילו חצי ממה שאני צריך. וגם שוב, אני לא כזה רוצה להתעסק עם זה עכשיו. עכשיו, אחרי שכבר הסקתי את כל מה שאני צריך בשביל להתחיל את הפרק, או יותר נכון בשביל להמשיך להתקדם בסיפור, מה שנשאר לעשות זה פשוט להצטייד קצת באוכל ומים. יש לי פה קצת מים ואוכל אם אני אצטרך כשאני אהיה בגלאס של בייסין, אם אני אהיה שם הרבה זמן. אבל אני רוצה למלא את הבטן בלי קשר במים ואוכל לפני שאני יוצא לדרך, אז אני אעשה את זה רגע צ'יק צ'ק ואנחנו חברים נמשיך משם. אוקיי, אז אכלתי, שתיתי בדיוק עוד בקבוק מים היה לי מוכן, יש לי כבר 3, ויש לי יותר מזה, יש לי עוד איזה 5 באחד הלוקרים שלי שם, שזה מטורף. לא מתכוון לקחת את זה, אני לא צריך. אתם רואים שאחד נותן לי 50, אז יש לי פה תכלס למלות פס וחצי. לא חושב שאני אצטרך את זה כל כך. מה שאני כן אבדוק זה את רמת הסוללה של יעקב, כי לא בדקתי הרבה זמן, אני לא רוצה... הגיע למצב ש... אין לי הרבה, אבל... אני חושב שיש לי אחד איפשהו... אני חושב שאני מלא איפשהו. נראה לי באחד התיבות, כאילו באחד הלוקרים יותר נכון שמתי, נראה לי. רוצה שנייה רגע לבדוק את זה. עכשיו בלי קשר אני יכול להטעין את זה, אבל... אני חושב שכאן שמתי איפשהו... את הסוללה. הנה, יש לי את הסוללה כאן. עכשיו, נראה לי שאני כבר אצא מכאן. לא נתקעתי במדרגות האלה. לא יודע למה הם לא תקנו את זה. אני לא יודע אם תיאורטית זה נחשב כבאג או משהו, כן, אבל... זה פשוט... גם היה לי נראה לי בסבנוטיקה הראשון, אבל בסדר. טוב, אנחנו נכין... אנחנו נשים פה את הסוללה החדשה. ניכנס ליעקב. וזהו חברים, אז אני עכשיו הולך לכיוון ה-Fi Robotics Landing Pad. כשאנחנו נגיע לשם, אנחנו נתחיל טיפה לחקור ונראה בדיוק מה אנחנו נמצא מעבר לגשר. כי אני אגיד לכם את האמת, אני לא זוכר מה אמור להיות. אני יודע שבבטא של המשחק, כששיחקתי, גם כשעשיתי את הסדרה בלי קשר, אני לא זוכר אם עברתי בכלל את הגשר הזה, אני זוכר שראיתי אותו, אני לא חושב שהייתה אפשרות לעבור אותו. אבל מה שכן, שהאזור של ה... איפה שהלויטנט, הפרוזן הזה, אני חושב שהגעתי אליו בדרך אחרת, לא דרך הגשר. יכול להיות שאני טועה כי עברה שנה, אבל אני כמעט בטוח שלא עברתי את הגשר הזה, הגשר הזה פשוט חדש לי. אני ראיתי אותו מרחוק כזה, בבטא, אבל אני לא חושב ש... הייתי יכול להגיע לשם. כן חברים, הגענו פה לאזור העלייה. אני רוצה שנייה לצאת ו... נראה לי שאני אתקן קצת את ה... לא, לא, אני צריך את הלייזר קאטר. בוא ניקח את זה. אני רוצה שנייה לתקן את יעקב כי...
שמתי לב שהוא לא במצב כזה טוב. כאילו ממש לא במצב טוב, הוא כמה 55% בערך. בחוץ שכזה יותר מדי קרוב אליי וזה מלחיץ אותי. לא אשקר. אבל בסדר, בואו נעלה. טוב, אז אני חושב שאנחנו צריכים ללכת כאן ימינה בשביל להגיע לגשר הזה. כן, הנה הוא כאן בדיוק. יש פה גלאס, יותר נכון קוורץ. אבל את האמת אני אקח אותם כי אני יחסית צריך אותם. בואו שנייה טיפה נתחמם. נשים את זה, אומייגאד, מה זה הדבר הזה? זה היה ממש מפחיד. בואו נעשה אקסטנד. אומייגאד. איזה דבר מטורף, אז אני מקווה שזה מחזיק להרבה זמן ואני לא צריך לבנות עוד הפעם את זה. זה לא נראה ככה, כי אתם רואים שהדבר הזה נסגר, אז אני לא חושב שאני צריך לשים את זה עוד הפעם. מה שכן, אני יכול פשוט לפתוח ולסגור את זה, לפי הצורך, אתם רואים? אני לא יודע למה הם עשו את האופציה הזאת. אבל אוקיי, בואו נמשיך. יש לנו כאן פלר. פלר זה לא מעניין. מה שכן מעניין אותי, זה אם אני אמצא קוורץ, אז אני אקח. I'm sensing interesting patterns to the northeast. It would be worth investigating. But be careful. Of what? I recall ravenous creatures tunneling beneath the ice. ממש מפחיד, תודה שאמרת לי את זה. עכשיו אני הולך להסתכל קדימה ואחורה 60 פעם. אני רואה שם משהו. אני מה זה בטוח שהאייסוורם הזה יתקוף אותי? אני כמעט בטוח שהוא אמור להיות כאן. אוקיי, שלום. טיטניום. זה אזור חדש, הוא כמעט נפלתי. רגע, אני צריך ללכת מהצד ההוא. לא, לא רוצה להתקע. יופי, תנק יו. כן, חיכיתי שזה יחמם אותי. זהו, זה אזור שאני כבר לא מכיר בכלל, חברים. זה לא היה לי את זה בבטא, ו... אני ממש לא יודע מה... מה אני אמור למצוא כאן, ומה אני אמור לחפש כאן גם. PDA. Temper upgrades. טוב, אני אקרא את זה אחר כך. מה יש לנו כאן? טמפר. New blueprint synthesized. רגע, אני חייב לבדוק מה זה הטמפר הזה. אני קודם כל אעמוד כאן. אתן לזה שזה יחמם אותי כאילו על בסיס קבוע. אבל מה זה אמור לעשות? טמפר things? אני לא ממש יודע מה זה. אני חייב לבדוק את זה אחר כך טיפה יותר לעומק. זה דיבר משהו על האייסוורם, אבל לא יודע. ספיישל אקוויפמנט, יש לנו פה מלא דיימונד. וזה משהו שאני, את האמת, אני אגיד לכם, אני חייב דיימונד. אני אחזור לפה אם נראה לי עם טוני. בהזדמנות, כמובן אני צריך גם לבנות אותו קודם. אני מה זה לא רוצה לחקור את האזור הזה בחושך, חברים, אני ממש לא רוצה. אני רואה שם משהו, אתם רואים את זה? קודם כל האדום הזה הוא... תראו, בחושך זה נראה כאילו זה זוהר. אומייגאד. יכול לעשות איזה סקן? מעניין לראות אותי מה זה הדבר הזה בדיוק. פוסטד סיינטרי. אוקיי, את זה לא פתחתי. ניוטרישן בלוקס. עוד חיים. מקווה שיגיע הבוקר מהר. אני מפחד טילים. אני גם בלי קשר, עזבו את כל ה... כל הקטע של ה... אייסוורם וכל הדבר הזה. אני מפחד בעיקר גם מליפול,
לאיזשהו מקום שאחר כך לא יהיה לי איך לצאת משם. ואני רואה שבדיוק מגיע הבוקר, אתם יודעים מה אני אעשה? יש לי גם ככה מספיק אוכל ומים. אני פשוט אעמוד כאן בתוך המערה הזאת, ככה אני לא יהיה לי קר. וחברים, הבוקר עולה. באמת חיכיתי בדיוק איזה שתי דקות על השעון, משהו כזה. זה אזור חדש או זה? כן, זה אזור חדש, זה לא אזור שהייתי בו. לרגע חשבתי שכבר הייתי פה, כי האזור הזה בדיוק דומה לאזור הקודם של החציבה שלהם. סוללות של הטמפוס הזה, איך שלא קום לזה. אין לי מושג עדיין מה זה, אני חייב לבדוק. אני חייב לבדוק מה זה, כי אני קראתי ואני אגיד לכם את האמת, לא הבנתי מה זה בדיוק... מה זה בדיוק עושה, אבל בסדר. יש לנו פה מלא חיים. זה משהו שכבר היה לי. Nutrition blocks. כי אני חוזר רגע למערה, כי אני קופא למוות. זה הסיבה למה אני רוצה לבנות את החליפה של ה... שמחזיקה אותי קצת יותר, נראה לי זמן, מבלי לקפוא. אבל בשביל זה אנחנו נצטרך לעבור את הגשר וללכת בכלל לצד אחר, ולמצוא את המערה איפה שנמצא סנוסטוקר, בשביל לקחת ממנו את הפרווה. חד שאנחנו כבר נעשה את זה בפרק הבא או משהו כזה, כי אני רוצה פשוט להמשיך לחקור כאן ולראות מה עוד אני יכול למצוא פה. זהו, זה ממש יפה. Oh my goodness. Oh my goodness, ראיתם את זה? ראיתם מה עכשיו כמעט נתקלתי בו? עברתי לידו, איזה מזל שהוא לא ראה אותי. עכשיו, מה זה הדבר הזה? Architect Cabling. זה אמור... נתת לי משהו? סתם חקרתי את זה? לא נראה לי שזה כזה... הוביל אותי למשהו. טוב, חזרתי לאותו מקום, אני לא יודע בדיוק אם יש פה עוד איזה משהו. יכול להיות שפספסתי משהו, אני אחזור לפה. מתישהו בהמשך. כרגע, מה שחשוב לי... זה למצוא את המערה של... רגע, מה שחקרתי זה לא היה הארטיפקט הזה? טוב, קדימה, תחמם אותי. זהו, אז מה שאני חקרתי זה היה כן האליאן ארטיפקט הזה. ה-Z13. אמרתי לכם שזה זה. אבל זה לא תרם לי בשום דבר, כי... אני עדיין לא יודע איך לבנות את ה... דברים הנותרים של אלן. הנה, מצאתי איזשהו מקום שנראה לי אני יכול לעבור דרכו שם, אבל אני חוזר רגע פה למערה הזאתי, ומה שאני אעשה חברים, אני אסיים פה את הפרק ואני אתחיל את הפרק הבא בדיוק מהמקום הזה, ואז אנחנו נמשיך לחקור את כל האזור, ננסה להשיג את הפרווה ו... אני אנסה לחפש את האזור של הלווייפן, כי אני חושב שאני יכול להישאר פה עוד הרבה זמן, יש לי מספיק אוכל ושתייה ליחסית הרבה זמן להסתובב כאן, אני גם יכול לאכול את הדברים האלה, שהם גם נותנים לי אוכל ומים, אז אני סוג של בסדר, אני לא כזה צריך למהר ללכת לבייס. אז זהו חברים, אנחנו נסיים פה היום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים. בסרטון הבא.